שמח מאוד להיות פה. אם אנחנו לפני שאנחנו מתחילים, בואה נצטרך לעשות כמה שינויים במערך הכיסאות, בסדר? לא תתנגדו, נכון? אם סורן יבקש להעביר פה ושם אנשים, בסדר? יש פשוט, צריך קצת לאזן את האנרגיה של הגברים והנשים. לדוגמה, פה יש יותר מדי אנרגיה של גברים. ובחלק ההוא יש פה ושם, צריך גם כן איזון קטן, בסדר? אז דבר ראשון, מה השם של הילדה שלנו? כן, שלום. סורן? לבבית. לבבית, שם יפה מאוד. סורן צריך שלבבית תשב באזור שם. אז איזה מהגברים הנחמדים מוכנים להתחלף עם לבבית שם? יפה, כבר טוב. מצוין, מצוין. יפה, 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 יפה. בסדר. אחד, עוד דבר אחד, צריך כאן חלופה אחת נוספת. פשוט להחליף פה ופה. לא, היא יכולה להישאר באמצע. חברה, וכאן אפשר להחליף. כן, כן. כן, בין, כן, כן, כן. הם מבינו נכון, כן. זה, מצוין. לא, זה לא מה שסורן. מיכל יכולה לחזור לשם. כן, אני יכול לשבת פה. ככה מצוין. אפשר גם כאן שתהיה עוד חלופה, שלא יהיו שני גברים צמידים אחד לשני. אז לא משנה לאן יעבור. גם מאוד מדויק מה שהיא עשתה עכשיו. נפלא. יפה, עכשיו הרבה יותר טוב. רק ידיים, במיוחד אם הוא יושב מול סורן, וסורן לא סתם רצה שהוא יישב גם, שיהיה פתוח, וטוב מאוד שהוא יהיה שם עכשיו, יותר מנוזן. אנחנו הולכים לעשות היום עבודה גם אנרגטית יותר, זאת הסיבה שסורן שם דגש על המעגל עצמו, שיהיה מאוזן. אנחנו נשקיע גם יותר מרוב הפעמים בדגשים אנרגטיים, כי באנו הנה לדבר על אנרגיה. סורן מקווה שרוב האנשים שיושבים פה, מי יודע שרוב האנשים שיושבים פה גם משתמשים במידע הזה וזקוקים גם לתשובות לגבי הססנות שיש להם עם עצמם ביכולות האנרגטיות שלהם, אם זה ביומיום עם עצמם, אם זה כמטפלים או אם זה כאנשים שרואים את עצמם כמעניקים אנרגטית בעזרת יצירה או נתינה, או צריכים לעמוד בלחצים גדולים. יש פה סיבה למה כל אחד כאן נמצא בשביל לשמוע את הנושאים האלו. וסורן חשוב לו מאוד להעניק את התשובות הרלוונטיות לכל מי שיש לו שאלה. לכן, החלק השני שיבוא לאחר הדברים שסורן יש לו להגיד על הנושא, סורן מבקש לא להמתין עם השאלות, אלא להיות באמת גם בכנות. סורן מבטיח שכל השאלות שעולות בדעתכן הן רלוונטיות פה לכולם. וכבר עכשיו סורן אומר, גם היום אנחנו נשים הרבה ניסיון, נאמר כך מצידנו הישויות, להעניק לכם אנרגיה, להעניק לכם איזון, ולהעניק לכם גם דברים מעבר כל אחד וסיפורו שלו. לכן, ודאו שאתם נמצאים בפתיחות, ודאו שאין תקיעות אנרגטית שישנה בגופכם, בסדר כבר עכשיו. אם אתם מזהים מקום בצוואר, בראש, באצבעות, בכתפיים, שישנה מועקה כזאת או אחרת, ודאו שהיא משתחררת. אפשר עם נקישות קטנות, אפשר עם מגע פשוט, נשימה עמוקה, כל אחד שישתמש בשיטה הרלוונטית שהוא למד או מכיר, בשביל לשחרר, להיות כמה שיותר פתוח. נפלא, נפלא, נפלא. אז אנחנו נתחיל. יפה. אז הנושא היום הוא נושא האנרגיה שנמצאת ביקום סביבכם, שיתוף הפעולה שלכם עם האנרגיה הזאת, השימוש
שאתם יכולים להשתמש בה, אם זה בהענקה לאחרים, ואם זה ביומיום שלכם, כי זה כנראה הדבר החשוב ביותר. כנראה זה הדבר החשוב ביותר, וכאן סורן גם רוצה להגיד, שמי שבא לפה מתוך כוונה לקבל רק מידע לאיך להניע אנרגיה, זאת אומרת, לעשות שימוש חיצוני בה, הכוונה להזיז דברים, להניע אנשים, ליצור מציאות וכו' וכו', כי יש עדיין את הרבה אנשים ששוגעים במחשבה של האנרגיה, יש יכולת כזאת ליצור מציאות או גם את הזכות לעשות את זה. אז כאן סורן יגיד כבר עכשיו שזאת לא המטרה בכלל, כן? אנרגיה היא בהחלט קיימת סביבכם, בכל פינה שאתם תביטו, אתם עשויים ממנה, היקום כולו עשוי ממנה, האנרגיה היא אינסופית, היא מגיעה מכל תא ומשתלכת ממנו החוצה בכמויות עצומות, ותמיד תהיה כך. אין תא ביקום שלא משדר את האנרגיה, ואין תא ביקום שמפסיק לשדר אנרגיה ממנו. ובאמת, כאשר אתם מתבוננים סביבכם, אתם מתבוננים על חומר שהוא אנרגיה, וכמו שאתם יכולים לזהות חומר פיזי בסביבה שלכם שמעיד על אנרגיה בעלת רטט איטי יותר, זאת אומרת מנעד יחסית איטי, כך ישנם רטטים אנרגטיים מהירים יותר, וזאת הכוונה שאתם לא יכולים בהכרח לראות אותם בעיניים הפיזיות שלכם, ויש רבדים עצומים של אנרגיה שאתם לא מזהים אותם ביומיום, והאנרגיה היא אינסופית לכן, וזאת הסיבה שאין שום דבר שלא קיים ביקום, ואין שום דבר שלא יכול להיעשות ביקום. כי האנרגיה היא אינסופית, ואם כל תא בפיזיות שלכם ובפיזיות שסביבכם עשוי מאנרגיה, אז כל תא ביקום נמצא במערך אנרגטי אינסופי גם כן, ובתוכו יש אינסוף של תאים שגם הם מפיצים את האנרגיה. היצירה האנרגטית היא כמו מערך של נתינה וקבלה אינסופי שיכול להיכנס פנימה לאינסוף והחוצה לאינסוף ולהמשיך ליקומים אינסופיים ובפנים בתוך גופכם בכל תא ליקומים אינסופיים. לכן עדיף שנניח לשאלה הזאת מהי אנרגיה כבר עכשיו, כי אף אחד מכם לא יכול להכיל את המידע הזה יותר מלראות אותו אולי ויזואלית, והכי חשוב שגם אי אפשר להשתמש במידע הזה, זה משעמם, בגלל שאם אתם תחקרו את האנרגיה לנצח לא תגיעו לשום דבר שיש בו מה לעסוק בו. אתם כן יכולים להשתמש באנרגיה בשביל דבר ראשון לעזור לעצמכם, כי יש משמעות מאוד גדולה ביכולת שלכם להתמלא אנרגיה במהלך היום, להתאזן אנרגיה ביומיום כאשר אתם מרגישים חסרי אנרגיה מסיבה כזאת או אחרת. על זה סורן הולך להתעכב הרבה מאוד היום, כי בזה אנחנו רואים את החשיבות כנראה הגדולה ביותר, ומתוך השלמות האנרגטית שלכם, שאתם נמצאים בה, יש גם את האפשרות להעניק אנרגיה לאחרים, ואז אולי לתרום למהלך שהאדם נמצא בו מולכם, אולי, וסורן אומר אולי, כי כמו שאתם כבר מבינים, אין לכם יכולת להשפיע על האחר יותר ממה שהוא מרשה לעצמו להשתנות ולהעניק לעצמו. וזה משהו שחשוב מאוד לדעת בתור אנשים שרוצים לעזור לאחרים, כי העזרה האנרגטית שאתם יכולים להעניק היא אינסופית. כמות האנרגיה שהאדם יכול להכיל היא בהחלט מוגבלת ותלויה מאוד בהבנה שלו בדילמה, על הדילמה שבה הוא נמצא, והשינויים שעליו לעשות גם מבחינה אנרגטית, גם מבחינה תודעתית, וכנראה הדבר הכי חשוב מבחינה התנהלותית. לכן יש מוגבלות מסוימת ביכולת שלכם להניע את האנרגיה אל אדם ולעזור לו, וזאת הסיבה גם שלכם יש מוגבלות מסוימת
לבוא ולהזיז אנרגיה ולעשות קסמים. הרבה אנשים מנסים לעשות קסמים. סורן, אחד הדברים שסורן רואה הרבה מאוד פעמים, זה הניסיונות של האנשים ליצור קסם מסוים עם האנרגיה שלהם. הם רעבים לכך. סורן רואה נשמות, אנשים בגוף שמעבירים הרבה זמן, מבזבזים את הזמן בניסיון להזיז משהו פיזי בעזרת אנרגיה, לדחוף כדור. סורן רואה אנשים בעזרת המחשבה לגרום למניפולציה שתניע פיזית את הדברים. האנרגיה לא פועלת כך. יותר נכון להגיד שכאשר אדם מנסה לפעול אנרגטית איכשהו בעזרת הניסיון שלו מתוך מחשבה שזה יעשה לו טוב מסיבה כזאת או אחרת, דווקא אז שום דבר לא יקרה. וסורן לא אומר שאין אנשים שהצליחו להזיז רעיתים בעזרת האנרגיה, או הצליחו להתרומם מעל הקרקע בריחוף. זה דברים שקרו בהיסטוריה האנושית, הנשמתית. זה אפשרי גם כן. אך אדם שעשה מהלך שכזה, שנראה לאחרים כנס, אף פעם לא עשה את המהלך הזה מתוך ניסיון שלו להרשים את עצמו או להרשים את הסביבה. כי הניסיון הזה תמיד ייגמר בחוסר הצלחה. כי יש פה אגו. יש פה איזו בקשה לעשות משהו, כי אתם חושבים שיאהבו אתכם יותר אם תהיו בעלי יכולות. או אולי אתם חושבים שתרוויחו משהו, כי אתם יודעים שאתם יכולים. הנשמה שלכם יודעת, אבל מה זה יעזור? מה זה יעזור לכם אם אתם תצליחו לעשות נס ולרחף באוויר, או לעוף באוויר, או כל מיני, להזיז רעיתים, או בסורה לא יודע, כל מיני חלומות כאלו אנרגטיים של אגו אנרגטי. זה לא עוזר, זה אפילו בריחה מהמציאות. כאשר המציאות עצמה היא יומיומית, והדילמות עצמם שאתם צריכים להתעסק בהם הם דברים רגעיים של בעיות יומיומיות במשפחה, בזוגיות, בעבודה, בעשייה שלכם, בהתקדמות מקורקד, ולכן אתם מוגבלים ברמת היכולת האנרגטית. זאת הסיבה שאתם בחרתם ברטט נמוך כל כך. מה הכוונה רטט נמוך? שמתגשם ברמה פיזית. כי אם אתם תנסו להגביע את הרטט שלכם ולהפוך את עצמכם לחסרי מוגבלות אנרגטית, אז כנראה אתם מתעלמים מהסיבה שלמענה באתם לעולם פיזי, חומרי. כי הסיבה היא תמיד תהיה בחיים היומיומיים שלכם. אתם באתם לעולם הזה לא להפוך להיות קוסמים ברמה כזאת. אולי כן, אבל זה יבוא רק לאחר שתוותרו לחלוטין על הניסיון להיות כאלה. האנשים שהצליחו לעשות ניסים אנרגטיים, הם הובלו מתוך אנרגיה שהיא לא הייתה שייכת אליהם. הם הובלו מתוך הרפיה מוחלטת בעבודה האנרגטית שלהם. ובתוכם ברגע אחד עלה קול קטן שכרגע זה הזמן משום מה לרחף באוויר. אותו אדם שאל, אבל למה? זה לא מעניין אותי לרחף באוויר. מעניין אותי הרבה יותר לפתור את הדילמה עם אשתי שעכשיו קיימת בבית. אבל מסיבה כלשהי אלוהים החליטה שאותו אדם צריך לרחף באוויר. והוא רחף באוויר. אולי למען אדם אחד שהיה מולו, או שתיים, או שלוש, או ארבע, שהיו צריכים להבין משהו מתוך ההתבוננות של אותו אדם מרחף באוויר. אך האדם שרחף באוויר לא ניסה לרחף באוויר. וכמובן גם לא רכש ולא הרוויח שום דבר מריחוף באוויר, ולרוב זה האדם שהדבר האחרון שהוא ירצה זה לרחף באוויר. כי זה לא משמעותי לו בכלל. זה אפילו מביך אותו לרחף באוויר. זה בעייתי, זה גורם לתשומת לב, ותשומת לב הזאת היא לא הכרחית. הוא עסוק בתיקון אנרגטי בחייו הפרטיים, הוא עסוק בשיפור המצב האנרגטי שלו בתחומים כאלו ואחרים, הוא לא חשב לרגע שהוא יהיה עסוק בזה. ואלוהים מעניקה יכולות אנרגטיים למי שחותר בתוך העולם האנרגטי להבנה למען שיפור חייו שלו בעולם הפיזי.
ובשביל שיפור החיים שלכם בעולם הפיזי, עליכם להיות עסוקים בעולם הפיזי, במודעות ובהחלטיות מאוד גדולה, ולא לברוח ליקום האנרגטי, שגם כך, לאחר שאתם תעזבו את הגלגול הנוכחי, אתם כולכם תרחפו באוויר, ותזיזו רעיתים, ותעשו מה שאתם רוצים, זה לא כל כך מעניין. החיים עצמם עסוקים בדברים הרבה יותר מעניינים. ולכן, אתם יכולים להרפות מהדבר הזה, וכמובן לזכור, שכאשר אתם חותרים אל עבר המידע האנרגטי, המטרה היא דבר ראשון לחוות את עצמכם במלאות אל מול מקומות שבהם אתם לא חשים מאוזנים. וכל אחד ממכם יכול להתבונן ולראות את המקומות האלה. אם זה מקום שבו הוא הולך לעבודה, בטיפול, בלחץ, במשפחה, בדברים יומיומיים שבהם הוא מרגיש מותש, מועקה, פיזית, מידע מיד על חוסר איזון אנרגטי. וכמובן שאדם שאיננו מאוזן אנרגטית, מאבד אנרגיה בלי סוף, ולא מצליח להתמודד אל מול הדברים היומיומיים. זה מה שמשנה. זה מה שחשוב. כמו שסורן אומר בכל תחום, כאשר אתם עסוקים בתחום מסוים, ומנסים להגיע למטרה ולהצלחה בו, אתם מפססים את כל הסיבה שלמענה באתם בגלגול. אתם באתם למען מטרה מאוד מסוימת, שהיא למצוא איזון אנרגטי במקום שבו אתם עדיין אינכם יודעים איך להיות באיזון אנרגטי. לכן, כאשר אתם נמצאים בבעיה בזוגיות, עליכם להחליט החלטה כלשהי, לא משנה. בעיה של היא לא אוהבת אותי, אני לא אוהב אותי, לא משנה מה. עליכם אתם לא להסתכל על החיצוניות, על הגורמים החיצוניים, אלא תמיד להתבונן על עצמכם ולשאול את השאלה איך אני יכול להיות מאוזן בסיטואציה הקיימת שבה אני אינני מאוזן. ועל ידי פעולות ויומיומיות בתוך הנושא של הזוגיות, לפתור את הדילמה החומרית, ועכשיו זה גם הזמן, אם אתם עושים את כל מה שאתם יכולים בקשר לזה, גם לנסות לפתור את הדילמה האנרגטית. לכן, נושא האנרגיה הוא נושא לאנשים שכבר ויתרו על המטרות האגואיסטיות. ולכן סורן עשה את כל ההרצאה ההתחלתית הזאת. אתם באתם הנה למען עצמכם. ככל שתהיו שלמים בעצמכם יותר, כך תהיה לכם הזכות להיות נבחרים על ידי אלוהים בשביל להעניק ולעשות ניסים גם לאחרים. ואדם ככל שהוא עסוק בהתאזנות בחייו הפרטיים, כך הוא מאושר יותר, וכך האנרגיה שחולפת דרכו היא חזקה יותר, משפיעה יותר, ושם גם ניסים ייפתחו. זה ברור מה שסורן אמר, נכון? זה בשביל שלא תסחפו אחרי האגו שלכם, גם בתחום הזה. כי אין ספק שהדבר שהכי מפריע לעבודה אנרגטית זה ציפייה אגואיסטית. ועכשיו, אחרי שנאמרו הדברים האלו, אנחנו נתחיל. תודה. יפה. אז כך. נתחיל דבר ראשון, כמו שסורן אמר, מהנושא החשוב ביותר. עליו סורן רוצה שאתם תתעכבו גם בהמשך בזמן השאלות. השאלה שנשאלת ובאמת היא חשובה ביותר, היא איך להתאזן אנרגטית בתוך מקום שבאופן אוטומטי אתם לא מרגישים מאוזנים אנרגטית. וכן, כמו שסורן אמר, זה דורש את כל הפעולות האקטיביות שעליהן סורן נוהג לדבר בכל המעגלים. ורוב האנשים שיושבים פה כבר יודעים היטב את הנושאים הללו. עכשיו, אחרי שאתם יודעים לנסות להיות מדויקים, להתגבר על האגו, לוותר על האגו ולבחור בפעולות אקטיביות נכונות, לבחור בנתינה, לבחור ביצירה, לא לאפשר למחשבות להיות בהתעסקות גדולה מדי, שם אחרי שעשיתם את כל המהלכים הללו, יש לכם את הזכות להסתכל על המצע האנרגטי שסביבכם ובתוככם ולפתור את הדילמה. מי שאיננו יודע מהו המצע האנרגטי, למרות שרוב מוחלט של האנשים שנוכחים פה יודעים היטב על מה מדובר. מצע אנרגטי זה מצע דמיוני.
הדמיון הוא הפתח הראשוני לאנרגיה. לכן, אדם שחווה חוויות דמיוניות ונתן להם משמעות, מזהה את הרקמה האנרגטית בצורה חזקה יותר. כאשר אתם עוצמים את העיניים ומדמיינים את החדר שסביבכם, אתם יכולים לזהות כל אדם שנמצא פה. בעזרת היכולת שלכם לפתוח את אותו מערך דמיוני, אנחנו נעזרים בדמיון שלכם בשביל להשתלב במעשים שאותם אתם עושים, בשביל להעניק לכם הבנות תודעתיות, בשביל להראות לכם תמונה אמיתית לגבי מצב אדם אחד או אדם אחר. הדמיון הוא כלי מרכזי בזיהוי האנרגיה. וככל שאדם מרשה לעצמו ללכת בקיצוניות עם הדמיון ולהאמין בדמיון, כי זאת הפתח לכל עבודה אנרגטית, זה להפסיק לחשוב שכל מה שמול העיניים שלכם ובעולם החומרי הוא הדבר היחידי שקיים, ולהחליט שישנם דברים ממעבר, ואז לאפשר לעצמכם בתהליך מסוים להאמין יותר ויותר לתחושות שאותם אתם חווים, או למראות, או לצבעים שאותם אתם רואים, וכל אחד הדמיון שלו לוקח אותו לכיוון אחר. אחד יראה דמויות ברורות, אחד יראה צבעים אנרגטיים כאלו ואחרים, אחד ירגיש פשוט הרגשה פיזית של אנרגיה סביבו. כל אחד צריך למצוא את המקום והאלמנט שבו הוא מרגיש בנוח בדמיון שלו, בשביל להטיל עליו את כל הנושא האנרגטי. וזה כבר החלטה שלכם, מה אתם מעדיפים ואיך אתם מעדיפים להתבונן על המערך האנרגטי. אבל בסופו של דבר, אחרי שתעשו מהלך, מי שלא עשה, כי רוב המוחלט של האנשים פה כבר עשה את המהלך, אז סורן אומר את זה, חוזר אחורה בשיעור בעצם, שברוב מוחלט של המקרים, בסופו של דבר, התמונה תהיה זהה אצל כולם. התמונה האנרגטית היא תלת מימדית, התמונה האנרגטית היא חווייתית מאוד, התמונה האנרגטית מתפתחת יותר ויותר ככל שמתעסקים בה יותר ויותר. אז מי שמרגיש שלא חקר מספיק את העולם האנרגטי יכול לעשות את זה בשמחה. סורן לא ממליץ לנסות לתמרן בעולם האנרגטי, זאת לא הכוונה, אבל להתבונן על העולם האנרגטי בעזרת העין השלישית. העין השלישית היא בלי ספק הכלי שנותן לדמיון לפרוץ החוצה, גם ברמה דמיונית ויזואלית וגם ברמה אנרגטית. לכן עלינו להתעכב רגע אחד קטן על מהי העין השלישית. העין השלישית היא לא עין שיושבת לכם במצח, זה לא הכוונה, זה לא הסיפור. המצח שלכם בין העיניים אולי קצת למעלה, יש בו בהחלט דלת לעבר העין השלישית. ראשונה יש דלת קדמית ודלת אחורית לעין השלישית. הדלת הקדמית היא הדלת שנמצאת פה, שהרבה פעמים אתם מרגישים צורך לגעת במקום הזה בשביל לעורר את המודעות האנרגטית. וכאשר הדלת השנייה היא נמצאת בדיוק בצד השני מאחורה, מתחת למרפסת של הגולגולת שלכם. אתם יכולים להעביר בעדינות את היד עד שתגיעו למרפסת האחורית של הגולגולת. יש גומחה קטנה מאוד לא נעימה למגע, עכשיו להניח לזה בבקשה, לא לגעת יותר מדי, כי זה הפתח הגדול והמשמעותי והעיקרי. לכן ההמלצה היא לא להתעסק בפתח הזה יותר מדי, כי אז מגיעים דברים מאחורי הגב ואתם לא מוכנים אליהם הם מספיק, ומי שעדיין לא מוכן לזה, היום אנחנו נשחק קצת עם הדלת האחורית, לא לדעת. אבל חשוב לדעת את זה שהעין השלישית היא לא פה ולא פה, אלא בדיוק באמצע. המקום שאתם מכנים אותו אולי ברמה הרפואית האצטרובל, ממש כאן, כן. או ברמה הרפואית יותר, זה חלק מסוים מהמוח הקטן. כל המקום הזה הוא המקום שבו תמון כל הפתח ליקום האינסופי האנרגטי. ולשם אתם מפעילים, אותו אתם מפעילים במגע באחד מהפתחים הללו. לכן, כאשר אתם עוצמים את העיניים ומקישים בוקר טוב במקום הזה ולוחצים עליו, מיד תבוא לא רק יכולה לבוא גם תמונה אנרגטית ברורה, אלא גם תחושה אנרגטית ברורה. וזה מה שכולם הולכים לעשות פה עכשיו. לקחת אצבע, להזדקף במקום,
תנו לעצמכם את הכבוד הראוי בשביל לפתוח את העולם האנרגטי, בלי קדושה גדולה מדי, זה קיים אצל כולם, לא צריך להפוך הכל לקדוש כרגע, למרות שבאמת הכל קדוש. קחו את האצבע ולחצו על המקום של העין השלישית. מיד אתם מרגישים רכות שמתמוגגת בגופכם, גם בעיניים כוחות אפשר. אתם מרגישים את זה? את התחושה הרכה שזז עליכם במהלך בעמוד השדרה, לרוב מהפתח האחורי של העין השלישית, התרחבות של אנרגיה מיד במגע שם. כי אתם אומרים לאותה עין שלישית, בוקר טוב, אפשר להניח למקום הזה. עכשיו אפשר להניח למקום הזה. זה מקום מאוד ידוע ונעים להתעסקות, כי יש בו עדיין תחומים של שליטה. ואתם אוהבים שליטה עצמית. החלק האחורי, הוא הפוך מזה. וכאשר אתם תיגעו בחלק האחורי, אתם תרגישו תחושה לא כל כך נעימה. כי התחושה שאתם תרגישו על ידי לחץ בחלק האחורי, היא תחושה של אובדן שליטה והרגשה של בריחה ממציאות. וטוב שכך. לכן, קחו את האצבע, את האצבע בדיוק, והניחו לעצמכם ללחוץ על המקום הזה. מי שרגיש מאוד, מיד יכול לחוש בחילה מסוימת. מי שרגיש פחות, יתחיל להרגיש איזו מועקה שמתקיימת בגופו. זה הצורך של הגוף שלכם לאבד שליטה, ואתם מנסים למנוע מזה לקרות. לכן סורן עכשיו מבקש להרפות מהמקום הזה עכשיו, בחלק הזה, לא יותר מדי. מי שלא ירגיש כלום, ירגיש עוד מעט. לפעמים אתם חושבים, סורן שמע מילה חשובה, שאתם לפעמים מתחזרים על הרוחניות, אוכלים יותר מדי. מי שלוחץ יותר מדי פה, מתחזר על, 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 על העין השלישית. שימו לב, איך אתם מרגישים עכשיו? לאט לאט אתם תרגישו ששני הדלתות, שני הדלתות, כך אומרים, שתי הדלתות פתוחות. אתם תרגישו תחושה מוזרה, שימו לב, שאתם מתחילים לאבד את, את המציאות כמו שראיתם אותה עד עכשיו. יש מישהו שחש את זה? להרים את היד. מי מרגיש את זה לאט לאט תחושה מוזרה בגוף? לא להתבייש, להרים את היד מי שמרגיש את זה. מצוין. מי שלא מרגיש את זה, ירגיש את זה עוד מעט. זה עניין של עיכול. לאט לאט אתם תחושו שיש קצת בלבול בחדר, קצת חוסר נעימות, וסורה מבקש ממכם פה במעגל, אם היום אתם תחושו תחושות כאל, לא להתנגד. היום שום דבר רע לא יקרה. אנחנו פה בשביל לתת לך. עכשיו, עצמו את העיניים כולם. עצמו את העיניים במקום שבו אתם נמצאים. קחו את האצבע, את אותה אצבע שקודם התעסקתם עם הדלתות, ופעם נוספת לחצו על העין מקדימה, על הפתח, על הדלת, ונסו עכשיו לראות את המרקם האנרגטי שקיים סביבכם. דמיינו את החדר, והרשו ללב שלכם להאיר את החדר, לא לעיניים. הלב שלכם יאיר את החדר כולו, ואתם תראו את הדמויות שנמצאות בחדר דרך הלב. אל תנסו יותר מדי, פשוט תנו לדמיון בעדינות לעשות את זה. ועכשיו עשו את אותו מהלך עם נגיעה עדינה בדלת האחורית. לא ללחוץ חזק בבקשה. בעדינות. מי שמרגיש תחושה לא נעימה, מיד להוריד את האצבע. אפשר להוריד את האצבע. מצוין. בהתבוננות שלכם על המרקם האנרגטי, אתם יכולים לראות את האנשים שנוכחים בחדר, ובעיניים עצומות, לעבור על האנשים שנוכחים בחדר. הסתכלו עליהם. אתם לא יודעים מי הם, לא יודעים שום דבר לגביהם, אבל אתם מתבוננים אנרגטית עליהם. ומי שיכול ומעיז, יכול גם להסתכל על סורן עכשיו בעיניים עצומות. ואולי לראות את ההבדל בין סורן שיש לו רטט אחר משלכם. ומי שיש לו את האומץ אפילו יותר מכך, יכול להתבונן על החדר ולזהות את שאר הישויות. כי אם זיהיתם מרטט אחר שנמצא אצל סורן, ב-
בית. אין כך יור גם הרטטים של הישויות שסביבכם. יפה מאוד. לפקוח את העיניים. אתם עכשיו קרובים יותר משהייתם בקודם למגע רציף עם העולם האנרגטי שקיים סביבכם, שאתם עשויים ממנו, ואתם יכולים לחזק אותו ככל שאתם תרצו. אפשר לעשות את המהלך שסורן דיבר עליו כמה שאתם רוצים, רק להיזהר מהדלת האחורית לא יותר מדי, כי זה יכול ליצור בחילות, זה יכול ליצור גם בעיות בעיכול וכאלו ואחרות. עדיף לא להתעסק בזה יותר מדי. עכשיו, כאשר אתם נמצאים במועקה, בדילמה בחייכם, אתם תחושו אותה בגופכם הפיזי, אתם תרגישו תקיעות בחזה, בצוואר, במצח, כל אחד במקום שלו, וזה מאוד תלוי בדילמה שבה הוא מתעסק. הדילמה הזאת, המועקה שאתם מרגישים, מעידה לרוב על בריחה אנרגטית מאותו מקום מועקתי. ודאו בגופכם הפיזי, האם ישנה מועקה שאתם חשים. כל אחד שישים לב, אם הוא מרגיש פיזית מקום שאין נעימות או שלווה בו, או כל דבר אחר. המקום הזה, באופן אוטומטי, סורן יכול להבטיח לכם, הוא איננו כרגע מספק את כמות האנרגיה הרצויה. עכשיו, מה הכוונה? סביב כל אחד מכם קיימת הילה. מהי ההילה? היא התחומים הנשמתיים, לא גופכם הפיזי, אלא המקום שהנשמה שלכם נמצאת מעבר לגופכם הפיזי. והעילה היא תמיד רחבה יותר מגופכם הפיזי. היא לרוב נראית פשוט כאיזשהו עיגול שנמצא סביבכם. אתם כאילו מוקפים בביצה שנמצאת סביבכם. הביצה היא ממברנה שעוטפת אתכם, והיא תמיד תהיה קבועה. המראה שלה תמיד יהיה עגול בצורה מסוימת, רחב בכמות מסוימת, וגבוה בכמות מסוימת, וזה כל אחד ועניינו שלו. כאשר אתם רואים את העיגול הזה שנמצא סביבכם, אתם נמצאים במקום שבו סורן מבטא, או אנחנו הישויות מבטאות, בהכרה נשמתית. אתם מזהים את כל הממד האנרגטי שלכם. ברוב המקרים, העילה עצמה היא פגומה. זאת אומרת, כל החלל הביצתי הזה איננו מלא באנרגיה מספקת. הוא ריק אנרגטית. ואתם חשים את זה מתוך הרגשה של חולשה. ואם אתם מרגישים בגופכם הפיזי את המועקה, זה אומר שיש חלק בגופכם האנרגטי שאיננו מלא. לכן, כל אחד מכם יכול לדמיין את אותה ביצה, אותה ממברנה של סביבכם, שאי אפשר לחדור אותה והיא איננה משתנה, ולזהות את המקומות שבהם היא לא מלאה, היא לא מלאה באנרגיה. אז פעם נוספת עכשיו סורן מבקש לעצום את העיניים, ולנסות לראות את הביצה הזאת שעוטפת אתכם. מיד אם תראו את הביצה, אתם תתחילו לחוש את החוויה שיש משהו חסר בה, ותוכלו לזהות על ידי התבוננות במקומות שבהם עדיין יש מחסור אנרגטי. המשימה שסורן מבקש ממכם עכשיו לעשות, זה לוודא שאתם מצליחים למלא את אותה בתוך חלל ביצתי בכל האנרגיה שאתם יכולים. האנרגיה היא אינסופית. תמיד יש לכם מקום למלא ולאסוף אנרגיה מהעולם שסביבכם, מהקרקע, מהיקום. אדם אף פעם לא אמור להיות עייף אם יש לו את היכולת להבחין אנרגטית בכמה הביצה הזאת מלאה ולמלא אותה, להחליט ממש לצבוע אותה באנרגיה שלכם.
כל אחד יראה את זה בצבע אחר, לכל אדם יש הילה בצבע אחר, לכל אדם יש מרקם אנרגטי בצבע אחר, אחד יראה את זה כאור, אחד יראה את זה כנוזל, אחד יראה את זה כחומר, כל אחד יכול לבחור את הדבר שמתאים לו. אך סורן מבקש עכשיו לוודא שאתם ממלאים את כל החלל הזה וממלאים אותו לחלוטין באנרגיה, שלא יהיה מקום שבו תהיה בועה, אפילו קטנה של מחסור באנרגיה. תמלאו דרכי הדרך גופכם בעזרת ממש ציור של כל החלל הזה, ותוודאו שלא נשאר דבר אחד או סנטימטר אחד בחלל הביצתי שלא מלא באנרגיה. עשו את זה עכשיו בעיניים עצומות, השליחו אנרגיה מגופכם ומלאו את כל החלל הביצתי שסביבכם. אתם תחושו התנגדות. מי שיעשה את זה ירגיש את הגוף האנרגטי שסביבו מתנגד למהלך הזה. זה האגו שלכם שלא רוצה למלא את זה, שעדיין תולה את התקווה שישנם גורמים חיצוניים לכך שהאנרגיה שם צריכה להתמלא, שהאנרגיה צריכה להתמלא מתוך זה שהאדם יאהב אתכם, שהאנרגיה צריכה להתמלא מתוך זה שהייעוד שלכם יהיה אחר, או כל מיני דברים פריפריים שכאלה. אל תקשיבו לכל הזה. השליחו אנרגיה פנימה ומלאו את החלל לחלוטין. ודאו שכל החלל ב-360 מעלות שסביבכם מתמלא ומתמלא ומתמלא, ממש כאילו מתמלא במים ולא נותר מקום לנשימה. ודאו שהכל הכל מתמלא ומגיע לכל הדפנות ולחלק העליון. ברגע שתגיעו למצב שהחלל כולו יהיה מלא, אתם תרגישו הקלה מאוד גדולה וכוח מאוד גדול. לפעמים יש סיכוי שאתם תמלאו חלק אחד ומיד תראו שחלק אחר מתרוקן. מלאו גם אותו. לרוב כאשר נשאר רק חלק קטן, אתם תרגישו התנגדות גדולה ממנו להתמלא. פיתחו אותו איכשהו. חיתכו בו חור ומלאו אותו דרכו בחומר. נסו מצד אחד, אם לא מצליח כולו אז מהצד השני. אל תוותרו. מי שמרגיש את אותה הקלה אנרגטית יכול לפקוח את דינה. זה מגיע בבת אחת, פתאום. אל תיבהלו מזה. אפשר לפקוח את העיניים עכשיו כולם. האם יש מישהו שמרגיש שהוא הצליח לעשות את מה שסורן ביקש לעשות? להרים את היד. כן, לא להתבייש, להרים את היד. יפה, יפה מאוד. מי שלא הצליח, סורן ממליץ מכל הלב שהאנרגטי שלו לעשות את זה. מי שהצליח, כנראה חש מאוד טוב עכשיו. החוויה של ההתמלות האנרגטית הזאת תיתן לכם אנרגיה של חיים. אתם לא, לפעמים לא זקוקים לשינה כאשר עוסקים בזה יותר ויותר. הרבה פעמים גם הסורן מכיר נשמות שלא היו זקוקות לאלמנטים בסיסיים בחיים מתוך המהלך האנרגטי הזה. לא שסורן ממליץ על זה. וזה הגיע לבד. אל תנסו לא לאכול, לא לשתות, לחיות על כל מיני סיפורים כאלו של אגו. אתם צריכים לאכול ולשתות כל עוד הנשמה הפנימית שלכם אומרת לכם לא לאכול ולא לשתות. תמיד חשוב לאכול ולשתות. אם יום אחד תגלו שאתם לא זקוקים לאוכל ושתייה והכל בסדר, זה כבר יבוא לבד. אך המהלך האנרגטי שסורן עשה איתכם עכשיו הוא פתח להתמלות אנרגטית תמידית, ובכל פעם שתעשו את זה
את מה שנעשה פה היום, אנחנו נהיה לצדכם, לעזור לכם להתחזק אל מול הדילמה שאותה אתם מתמודדים. עוצמה גדולה מאוד יש בנושא, בדבר שסורן עשה איתכם עכשיו. וסורן מקווה שהבנתם את זה. הלימוד של ההתחזקות העצמית הוא חשוב מעין כמוהו. זה המפתח לחיים מאושרים לאדם שכבר פועל בחייו. אדם שלא פועל בחייו, כמובן צריך לאסוף את האנרגיה ולפעול. אך אדם שכן פועל בחייו, ומתמודד עם עומס כזה או אחר, ופחדים כאלו או אחרים, המהלך שסורן דיבר עליו עכשיו, הוא מהלך חשוב מעין כמוהו. האנרגיה היא אינסופית, ותמיד היא רוצה למלא את כל החלל בעילה שלכם. הסיבה שהחלל בעילה לא מתמלא זה בגלל הפחדים שלכם, בגלל ההתעסקות, הדאגה, המועקות. עצרו לרגע, וידעו איפה יש מועקה בגופכם הפיזי. הבינו שבמקום שיש מועקה בגופכם הפיזי, דרכו יש בריחה אנרגטית. לכן, זהו את הביצה העילתית שלכם. מלאו אותה בחומר לחלוטין. תבעו בו, אל תניחו לשום מקום של רקנות בתוכו, ופתאום תהיה הקלה פיזית. וזאת התעסקות אנרגטית נכונה. התאזנות מלאה. בהמלצה גדולה מאוד מאיתנו לאנשים העסוקים שקיימים בעולם הפיזי ומתמודדים בכל, בייעוד שלהם, בזוגיות שלהם, בהשתנות היומיומית שלהם. זאת דרך מצוינת להתחזק שוב ושוב ושוב. אתם עוד תודו לנו בהמשך, סורן מבטיח. עסקו בזה. עכשיו, נעבור לדבר הבא. הנה, אתם שלמים אנרגטית. עכשיו, איך אתם יכולים לעזור לאדם שנמצא לידכם? איך אתם יכולים לאפשר לאנרגיה היקומית להעביר אותה דרככם ולעזור לרפא, לטפל, לכוון את האנשים הלא מאוזנים אנרגטית שמולכם? אז דבר ראשון, סורן חייב להגיד, הדרך הטובה ביותר, ואמר את זה הרבה מאוד פעמים, לאזן אדם שמולכם ולהיות אתם מאוזנים מולו. זה הדו-שיח האנרגטי הבסיסי ביותר. לכן אם יש פה מטפלים, ויש פה מטפלים, או אנשים שעובדים מול אחרים, או אנשים שצריכים להיות ממוקדים ולעזור לאחרים ולהראות להם דרך נכונה כזאת או אחרת, הכי חשוב להיות עסוקים במצב האנרגטי שלכם. אם יש פה אנשים שעובדים בחברה והם צריכים להוביל דברים, או אנשים שמרגישים מועקה מול ההורים, מול הזוגיות, מול הילדים שלהם, או כל דבר, יש בכם מועקה? פיתרו אותה מול האדם שנמצא מולכם, יהיו מאוזנים, אל תנסו לשנות אותו, זה כבר יעשה שינויים מאוד גדולים באדם שנמצא מולכם. עכשיו, אם אתם כן מגיעים לסיטואציה שבה אתם רוצים להעניק אנרגיה, עליכם לזכור שאתם לא יכולים לשנות כלום. אלוהים היא היחידה שיוצרת אתכם בכל שנייה שעוברת, ואלוהים היא היחידה שיכולה לעזור לאדם שנמצא מולכם. לכן, האמונה ביכולת של אלוהים לשנות את המצב של האדם שנמצא מולכם היא מאוד מאוד משמעותית. ואמונה עיוורת היא דבר הכרחי. כי כאשר אדם מאמין ב100% שאלוהים יכולה לרפא את האדם שמולו, ואומרת אלוהים יקרה, האווירי דרכי עכשיו, כמה שאת יכולה, כמה שאני מספיק בשל לכך, האווירי דרכי את האנרגיית ריפוי שלך, את האנרגיית השינוי שלך, והאמינו לחלוטין במילים האלו. ואז מתוך המהלך הזה, הרשו לעצמכם להניע את הידיים ואת הרגליים, להגיד את המילים שעולות בתוככם, ושזה לא יהיה במאמץ. אם אתם מתאמצים במהלך אנרגטי, בהכרח אתם אלו שפועלים בו, ולא אלוהים. טיפול אנרגטי עושים באהבה, או שלא צריך לעשות? הטיפול האנרגטי תמיד אמור להיות קל. כאשר הוא לא קל לכם, הוא לא יוצר תוצאה. זה אומר שאתם מנסים לעשות משהו. הרפו מהניסיון.
אתם מבולבלים, לא יודעים מה להגיד לאדם. הרפו מזה. יהיו קשובים אליו. עשו כאילו אתם מקשיבים לאדם, ושוחחו עם אלוהים, או יותר נכון, בקשו ממנה. העבירי דרכי את מה שאת רוצה. אני מאמין, מאמינה בך. העבירי דרכי, אני לא יודעת ולא יודע מה אני אעשה. אני מעביר דרכי אותך, אם תרשי, וכמובן שהיא רוצה. זה מה שאלוהים רוצה, לעבור דרככם. כמובן שאנחנו פה אחראים על המעבר הזה. בזה אנחנו עשינו את הדוקטורט, על איך להעביר דרככם את האנרגיה האלוהית, ואז מגיעה הישות. זה התפקיד שלנו. אנחנו השליחים של האלוהות. באים, מחזיקים את הידיים שלכם, או חודרים לתוך גופכם אם אתם מסכימים, או מעבירים יד אחת דרככם, או מעבירים אנרגיה שקיימת לנו דרככם, ושם החיבור מתקיים. אנחנו מחברים אתכם לאלוהות. לכן לכל אדם שנותן במשהו מיד רצה אחריו ישות. אנחנו לא מתעלקים עליכם, אנחנו מיד מעבירים, ויש לנו פה אפשרות, וזאת העבודה שלנו, להעביר את האלוהות דרככם. לכן סורן הרבה מאוד פעמים מגיע ועובד עם אנשים כאלו ואחרים, כאשר רואה את האפשרות שאפשר לבוא ולהצטרף לעבודה המשותפת. וזה נפלא שאתם יודעים שאנחנו שם. קראו לנו גם כן. אנחנו פחות חשובים. דבר ראשון, הבינו שזה פשוט סוג של צינור שעשוי מנשמות. כמו כל דבר, כמו צינור שעשוי מתאים, הצינור עשוי מנשמות. סורן מעביר אליכם את האנרגיה, יש ישות רחבה יותר שמעבירה לסורן את האנרגיה ממנה, ועוד כמה ישויות שבסוף מגיעים בסוף הדרך לאלוהים, שאלוהים גם היא, כמו שאתם כבר יודעים, יש לאלוהים משלה, שגם כנראה היא מעבירה את האנרגיה דרכה, וכו וכו וכו. יש פה הטלת אחריות, כמו שסורן אמר. אף אחד פה לא אחראי על, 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 על מהלך של הריפוי. כי מי שלוקח אחריות על מהלך הריפוי, יש לו כנראה אגו. אז אדם שבאמת משתתף בעבודה, ובגלל זה גם גדולים, אנשי עבודה אנרגטית גדולים מאוד בהיסטוריה האנושית, תמיד אמרו, זה לא אני, זה אלוהים. הם לא שיקרו. הם לא ניסו להיות נחמדים או להיות מגניבים. הם אמרו את האמת. תמיד אמרו להם, מה, תראו אותו. זה לא, הוא אומר שזה לא הוא, זה אלוהים. אבל לא, אדם האמין בזה מאוד. גם נתקל בזה בחייו, כי גם הוא היה שליח אלוהות וריפא אנשים. הוא לא ריפא אף אחד. זה הישות אחרת שריפא, ואם הייתם שואלים את הישות האחרת, היא הייתה אומרת שאלוהים ריפא, ואם הייתם שואלים את אלוהים, אלוהים הייתה אומרת, זה אלוהים שלי שריפא, ואם הייתם שואלים את האלוהים, הוא היה אומר, אתם את ריפאתם, וכו וכו. מעגליות של השלכת, איך אומרים, השלכת אחריות, ככה צריך להיות ברפואה, באופן כללי, כן? אז גם פה בנושא הזה, הנתינה היא תמיד ממקום אחר, ותרו על עצמכם, העצמכם תמיד מפריע פה. הרשו לאנרגיה לעבור, ובקשו מאלוהים ואמרו לה, למרות שאתם לא מאמינים, כי לרוב אתם לא מאמינים, אמרו לאלוהים, אני מאמין בך. אני מאמין שאם יצאת ברגע הקיים את כל היקום שסביבי, וכך היא עשתה. כל אדם שסביבכם היא, ואתם, וכל תא שסביבכם, היא מייצרת ברקע קיים. אתם חושבים, סליחה, שהיא לא יודעת ולא יכולה לייצר את אותו אדם ללא המחלה הזאת? כמובן שהיא יכולה. אך אם יהיה גורם אחד במערך הזה, שלא יאמין בכך, זאת אומרת, או שלא יאמין בכלל שהאנרגיה הזאת יכולה לקרות, או שלא יאמין בכך שהוא יכול להעביר את האנרגיה הזאת, או שחושב שהוא זה שמרפא, שימו לב, זה גרוע באותה מידה, כל אדם כזה מונע ממערך האנרגיה הטוטלי האינסופי היקומי לעבור דרכו. לכן אנחנו נעמוד על גשר מאוד דק, שמצד אחד לא מנסים לעזור, מצד שני מרפים לחלוטין ומשמשים ככלי מלא של האלוהות לרפא דרככם. ובשביל זה חייב להיות כאן דו-שיח, כי אף אחד לא מאמין בעצמו או מאמין באלוהים בצורה מלאה. לכן עליכם להגיד, אלוהים, אני מאמין בך, אני מאמין בך, ואז יהיה קול שיגיד, רגע, אתה באמת מאמין בה?
אולי זה אתה, אולי כלום לא יצליח. לא, אני מאמין, אני מאמין בך, אני מאמין בך, אני מאמין בך, עד ש... ולא בכל רם, לא צריך להגיד בכל רם, רק אם מרגישים, לא חייבים להגיד בכל רם. ובסופו של דבר, תבוא הבנה של הרפיה מסוימת, שכל אחד צריך להתאמן עליה, ואז האנרגיה תעבור מאוד חזק דרככם, ושם ניסים קורים. ישנם כאלו שבאופן טבעי זה מגיע להם יותר בקלות. וישנם כאלו שמגלים את זה ברגע אחד. רק סורן מבטיח הבטחה אחת פה. שאם אותו אדם שגילה את זה באופן כליל ושיש לו את היכולת להעביר אנרגיה דרכו, יתחיל להגיד, זה אני מרפא אנשים. זה אני עושה את העבודה. מיד הוא הופך את עצמו לפחות יעיל בעברת האנרגיה. ואם קשה לו להאמין בזה, כי האגו שלו מפריע לו, שיעשה עבודה עם מול האגו, כי זאת האמת. אתם לא עושים שום דבר. לכן, סורן ממליץ לכם להתעסק בענווה שבעניין. כך אומרים, ענווה. כן, ענווה. בענווה. להתעסק בחוסר האחריות שלכם. להתעסק בנתינה הרכה ללא הניסיון. ואתם, כאשר תעבירו את האנרגיה הזאת, דבר ראשון תתחזקו אתם. לכן נתינה היא אחד הגורמים המחזקים ביותר אנרגטית. בגלל זה, אם אתם מרגישים לא טוב אנרגטית, עדיף לעמוד ולהתחיל ליצור משהו או לתת למישהו. כי בנתינה עצמה ישנו ניקיון אנרגטי, וככל שהנתינה היא טוטלית יותר, ככה האלוהות עוברת דרככם יותר ויותר. אלוהים יודעת את עבודתה. היא מחכה לעובדים, לא עבדים, לעובדים. היא מחכה לאנשים שעל ידי העבודה שלהם, על חייהם, יבינו שאין להם שליטה על שום דבר. והיא מחכה לאנשים שאיבדו את השליטה, גם לאבד שליטה על ההיגיון ולהאמין במשהו שלא רואים בעיניים. היא מחכה לאנשים שיחליטו להניח לעצמם לחלוטין, ולאפשר לכל דבר שצריך לעבור דרכם בהנאה ובתודה. וזה הבסיס של יצירת הניסים. וזה אף פעם לא יהיה אתם. מצוין. תודה. זה הזמן לשאול שאלות בכל תחום האנרגיה. אלו היו הנושאים העיקריים והחשובים. חוץ מזה, יש עוד הרבה דברים לשאול. בבקשה. כן. כן. נאמר את השאלה. לא. אז איזשהו מטפל אמר לי שיש דבר כזה, וזה אנרגיה ש... נגיד, במקרה שלי, עזבה אותי בעקבות מקרה מסוים בגיל 11, ומאז הגוף לא מתפקד כמו שצריך. אז רציתי לדעת אם זה אמיתי. כן. או, יש כל כך הרבה אנרגיות ביקום, יש אין סוף כאלה. אז יש אורגון, יש אנרגיית חתול, עכבר, כוכב, עלה. סורן לא מכיר את השמות השונים, זה גם לא כל כך משנה. סליחה? זאת אומרת, הוא קינה את זה כאנרגיה טיפולית מסוים. לא, אני שואלת אותך, האם זה כמו ריקי? כאילו, ריקי זה עוד אנרגיה? לא, ריקי זה שם לשיטה של אובדן היגיון, על מנת שתעבור אנרגיה סביב דרך האדם. כמו כל דבר, יש אין ספור דרכים לאבד את ההיגיון. יש ריקי, יש סורן שמה תטא הילינג, יש תקשור, יש כל אחד, אפשר להמציא המון דברים. ממציאים, כל אדם יכול להמציא שיטה לטיפול או שיטה אנרגטית כזאת או אחרת. רק זה אחד מהשיטות לאבד את ההיגיון, וסורן ממליץ על זה. זה לא רע להמציא שיטות, אך זה סך הכל עוד שיטה לאובדן היגיון, כן? אנרגיה שברחה מגופכם זה דבר מאוד מאוד הגיוני. מקרים טראומטיים רגשיים גורמים למועקה. כאשר יש מועקה בתחום מסוים, בגופכם הפיזי, זה אומר שיש פחד. הפחד צריך להיות מטופל ברמה אקטיבית יומיומית. לפתרון על הפחד, לזהות אותו דבר ראשון. לטפל בו ולפתור אותו, ולאחר מכן למלא אותו גם אנרגטית. זה הפתרון. ברור מה שסורן אמר. אז אל תשאלו מדי, יותר מדי את השמות. מי שממציא שמות, הוא רלוונטי לא להמציא שמות. אנחנו מעדיפים פשוט לקרוא לזה אנרגיה. וזה בסדר?
פחד, יש פחד, הפחד גורם לתקיעות אנרגטית, המועקה האנרגטית יוצרת בריחה אנרגטית, פיתרו את הבעיה על ידי פעולה נכונה וזיהוי הבעיה, ולאחר מכן השלימו את האנרגיה שבה יש מועם מחסור. בסדר? מצוין. ולכל אחד בחדר קיים דבר כזה. כן, כן. בבקשה. כן. נכון. אז כאילו מי הזכות שלי בכלל? זכותה מלאה לעזור לה. הזכות שלה מגיע מתוך המקום ההרגשה הטובה שלה לעזור לה. השאלה היא איך לעזור לה. כאשר אתם מרגישים שאתם מתערבים אנרגטית, אתם תרגישו התנגדות, ואתם תרגישו התנצחות, ואתם תרגישו מועקה. אם קיים מהלך כזה של רגשות, זה מעיד על כך שאין לכם כניסה שם. ואם אין לכם כניסה, כנראה הנשמה עצמה לא מסכימה. אני יכולה ללכת בדרכה. זה רוב מוחלט של הבעיות הפיזיות בעולם, או הבעיות הרגשיות בעולם. אנשים לא מוכנים לשמוע אמיתות, להשתנות, להשתפר, או כל מיני דברים שכאלו. ולכן גם לא מוכנים לקבל את המידע, או לקבל את האנרגיה, במיוחד שמדובר על אדם שמבין את הדילמה באמת. הם נרתעים מכך. וזאת בעיה שאין לכם יכולת לטפל לה. בסדר? מצוין. כן, כן. בבקשה. אפשר לסמן. כן. מורן. כן. כן, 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 נפלא, נפלא, נפלא. ממש, אני מרגישה שזה כמו קצוצים שממלאים לי את כל הגוף, ואני יכולה להגיע... כמה זמן היא הולכת לנסוע לי? כמה זמן? 3 שבועות. בסדר, זה מספיק בשביל לאבד שליטה. זה טוב. אני גם באיזשהו מקום רוצה לחוות את זה למקום אחר הפעם, ולא יתן. זה נפלא, זה שאלה נפלאה, ויש פה עוד כמה אנשים שחוו, האמת שכל... מי שניצב אל מול הדילמה הזאת של חוסר הידיעה, מה יהיה חש את החרדה הזאת. סורן ממליץ לכל אדם שיוצא למסע שכזה, להחליט החלטה שהוא מוותר על חייו. זאת הדרך הטובה ביותר לזרוק את עצמכם אל הכלום, אל הלא ידוע, ולהתחיל לזרום עם האלוהות. כי כאשר אתם אומרים, נגמר, אינני יודעת מה יקרה, ולכן אני מוותרת לחלוטין על הכל, ואני בוחרת לנוע מרגע לרגע, כי גם כך אני לא יודעת מה הולך לקרות בחיי בשבועות אלו, או אם אני אצא מכך בחיים, אני מוותרת על החיים שלי. האם היא מבינה מה שסורן מתכוון? הוויתור המוחלט על החיים, הוויתור המוחלט על מה יהיה, ההחלטה להתמודד עם הכל בהמשך, אם נחזור הביתה, וכשנחזור הביתה. המקום הזה של ההרפאיה המלאה זה המקום שאותו היא מחפשת. כבר עכשיו אפשר להתחיל לעבוד על זה. לוודא שהיא כל הזמן כאשר היא מרגישה את ההקצוצים האנרגטיים האלו, היא נותנת לעת שלהם תשובה לזהות את ההקצוץ האנרגטי, להעמיד מולה את הדילמה, הדילמה שאני מפחדת ממי אני אפגוש בדרך, ואז להגיד בסדר, אז אני אתמודד עם הכל. ואם אני אפגע, אז אני אפגע, אני אתמודד גם עם זה. או כל לתת תשובה על כל דבר שיכול לקרות. אבל מה אם יקרה דבר היום ונורא? אז יקרה דבר היום ונורא. אני כבר לא מניחה לדברים שיקרו לבד. ככל שהיא תרפה אל מול הדילמות האלו יותר, ותיתן להם תשובות, היא תרגיש את ההקצוצים נעלמים, ואז היא תוכל להשתלב במסע עצמו מתוך חוסר שליטה. בחוסר שליטה הזה היא תזהה את ההרמוניה האלוהית, ותלמד את הדרך להיות בא מפה ועלה, אם היא תרצה. בסדר? מצוין, שאלה נפלאה. כן, כן, כן. אני רוצה, כאילו, בעקבות השאלה הזאת, לשאול, אני נסעתי ל5 שבועות, וחוויתי בדיוק את זה. האור בטוחי מאוד מאוד התרחב, וחוויתי סינכרון מדהים, וחוויות מדהימות מדהימות. ואז להגיע לישראל,
להיכנס ליומיום פה. כן, כאילו, איך עושים את האיזון הזה בין התדרים ובין... כן, כן. מי שמצליח להגיע לחוויה המשוחררת, שבה האדם מרפא מחייו וחי את הרגע לחלוטין, מרפא מעתיד ונותן לעצמו לנוע מרגע לרגע, בעצם מקבל דוגמה אנרגטית לאיך הוא רוצה לחיות את חייו. אתם חשים חוויית חיים מסוימת מאוד, שאליה אתם אמורים לחתור בחייכם הפיזיים היומיומיים. הטיול הוא רפרנס לאפשרות אנרגטית שבה אתם יכולים וצריכים לחיות ביומיום. לכן, המהלך הוא אותו מהלך בדיוק. הוא הרבה יותר קשה, כי פה יש לכם מטרות וציפיות ושאלות ודאגות ומה יהיה, שזה כמובן מה שגורם לכם להיות עסוקים בעתיד, וגורם לבריחות האנרגטיות ולמועקות, ואתם לא שלמים מתוך זה, אך אתם כן יכולים לבחור לחיות את החיים בדיוק באותה צורה שטיילתם, מיום ליום, מרגע לרגע, ללא תכנון, ללא ציפייה, ללא שאלה מה יהיה ומה יקרה אם, מתוך החלטה לבוא עם כל מה שמגיע לפתור אותו כשיבוא, ומתוך החלטה לבוא ולהתמסר לכל מה שמגיע כמה שצריך ונעים, ואם לא, להמשיך לדבר הבא. זו דרך חיים. זה שקל לכם לעשות את זה אנרגטית בטיול, זה מגיע אך ורק בגלל שאתם מחליטים שזה חופש מהחיים. זה לא החיים, זה חופש מהחיים. כמובן שזה לא יגיע בצורה כזאת. החיים יכולים להיות חופש באותה מידה, ולא משנה איפה אתם נמצאים, אם אתם חיים מההתמסרות שברגע לרגע. זה כבר תלוי בכם, ביכולת שלכם להתמקד בכל שנייה שעוברת, לבדוק מה מציק לכם בשנייה עצמה, ולפתור אותה, ולא להיות עסוקים בעתיד. ברור, ינה. מצוין, נפלא. כן, זה שאלות מאוד מאוד יפות. כן, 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 אין לה עד ואז אחר. כן. עוד שאלות אנרגטיות, עוד שאלות, מי שלא הבין דברים, כן. כשאני עושה את התרגילים המודעים האלה בעין שלישית, סמובל וכל האלה, כן. אני חווה תגובה פיזית קשה, אני מרגיש בחילה, אני מרגיש התנגדות, כן. אני מרגיש סוג של מוות, אני קיבוץ, בחילה, לא נעים. אז המלאות שהיה מקודם בתרגיל, אני פחות הרגשתי את המלאות, יותר הרגשתי את הגוף שלי בתחילה ומנסה להיפטר ממשהו. ההתעסקות הפיזית היא הטעות שבעבודה האנרגטית. עליכם להתעלם לחלוטין מהפיזית, להבין שכאשר העילה עצמה מלאה, הפתרון הפיזי גם כן מגיע לאופן מיידי. הרבה פעמים כאשר תמלאו את העילה עצמה, הכאב גב ייעלם, הבחילה תעבור, הכאב ראש ייעלם, וכו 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 וכו. קשה מאוד לעזוב את, לחלוטין את הגוף ולהתמסר לחלוטין לעולם האנרגטי. זה משהו שצריך להתאמן עליו ולהאמין בו יותר ויותר ולעסוק בו יותר ויותר. לא כל היום, ממש לא. זה חייב לבוא עם התמודדות יומיומית ראויה, כי אם אדם עסוק רק באנרגיה, כלום לא יזוז בחייו. אבל בלי ספק הוא נמצא בדילמה עצמה של האם הוא קופץ מהתהום, אל התהום ומאבד שליטה לחלוטין ברגע האנרגטי עצמו, או שהוא נשאר בשליטה ומתחיל להתעכב עוד פעם בבחילה, בכאב בטן, בדברים כאלו ואחרים. בסדר? עוד קצת לדחוף את עצמו פנימה, שיפול, לא לדאוג. אתם נופלים וקמים. בסדר? אתם תצאו בחיים. כן. תלגום. אחר כך. סורן דיבר מקודם על להתמסר באמונה עיוורת. כן. משהו שמאוד הייתי רוצה לעשות אותו, ואני גם כמובן רואה את הערך הרב שיש בזה. כן. אבל אני מרגיש שכדי לעשות את זה, אני צריך... הוכחה. לצורך העניין, כאילו הוכחה לא במובן... איכשהו, כן, ברמה מסוימת, כן, לפחות להבין שאני מבחינתי בכיוון הנכון. בכיוון הנכון, כי אחרי הכל יש בחוץ הרבה מאוד שיטות והרבה מאוד אנשים שאומרים הרבה מאוד דברים, ואפשר להתמסר לכל דבר. אז השאלה היא, מה היית ממליץ שאני אעשה כדי... כדי לקבל את ההוכחה. כדי... לא חייב להיות הוכחה, יכול להיות גם רמז, אני מסתפק גם ברמז. כן, כן. אז
דבר ראשון, סורן היה ממליץ לאדם שמחפש רמזים, כמובן לוותר עליהם לחלוטין. אין שום דרך אחרת לעשות את זה. הרמזים יגיעו דווקא שאתם כבר תרפו לחלוטין מהסיפור, ותלכו באמונה עיוורת על משהו שאתם מרגישים שאין ברירה ללכת אליו, ושם תקבלו את הרמז, והרמזים אף פעם לא יהיו הוכחות גדולות ועצומות. הם יהיו דברים בחייכם שאתם תגידו, רגע, ידעתי את זה, הבנתי, ואתם תוכלו לשייך את זה לנס. אז סורן ממליץ לג'וליאן דבר שכזה. דבר ראשון, להמשיך לחתור בכיוון שהוא חותר. לרצות רמזים. מתי שהוא, הוא יתייאש. זה הכל. שימשיך לרצות ולחתור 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 ולחתור. מתי שהוא יזרוק את הכל ויגיד שטויות הכל, אין ישויות, סורן לא קיים, כלום בעולם לא קיים, נמאס לי, נמאס לי, נמאס לי, אני מרפא מהכל ומניח להכל, שם זה כבר יגיע. להמשיך. זה יכול לקרות לפני, ככל שהוא יתמסר לזה, למטרה שלו בצורה מלאה. זה יגיע, זה יגיע, לא לדאוג. להמשיך, תהיה נפילה, ושם תהיה כבר תשובה. למרות שהוא כבר מקבל תשובות, אך עדיין לא מכין, לא מסכים להיות קשוב אליהם. אבל זה בסדר, זה כבר יבוא. עכשיו הוא מתקרב לכך יותר. כן, בבקשה. יש לי שתי שאלות. אחת מאוד קצרה, והשנייה יותר... קודם כל רציתי... חזק, לא מה חזק. קודם כל רציתי להודות לך שאתה מגיע הרבה מאוד בטיפולים הספציפיים שאני מזמנת אותך. כן, כמובן. אני מודה שאני... כן, בבקשה ובשמחה. בשביל זה אנחנו פה. באמת תודה. רציתי לבקש מונח נוסף לקונספט של אנרגיה, למילה אנרגיה. כן. תיתן לי עוד מילה ארצית, כן. שאני יכולה להסביר יותר את מה שאני רגש. תודה. זהו, אנרגיה זה רגש. היקום קיים מרגש, רגש יוצר מציאות. אתם מרגישים שווה אנרגיה. אנרגיה זה איזו מילה פריפרית לרגש. רגש יוצר הכל, לכן רגש הוא אנרגיה. לכן סורן אומר, כשאתם חשים מועקה, יש דילמה, יוצרת מחסור באנרגיה. כאשר פותרים מועקה, נגמרה הדילמה, יש התרחבות אנרגטית וכו וכו. אוקיי. כן. שאלה שנייה, אני תמיד תוהה איפה החלק של האדם מבחינת הבעת רצון שלו וההתכוונות שלו לצורך שלו באמת להתקרב, להתפתח, לא בתדרים, לא, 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 לעומת החלטת היקום, מתי נכון לדברים, כי אם אני... לקרות בעליית תדרים או בהתפתחות בחיים, זה שונה מאוד. עליית תדרים, או כמו למשל הדוגמה שעשית עם העין השלישית. כן. אז במקרה האישי שלי, העין השלישית שלי במשך תקופה מאוד ארוכה הייתה פתוחה. כן. וראיתי ויזואלית, כמו שמסתכלים במקרן סרט, ראיתי גלגולים וגם כל מיני מה שהם בחור. וביום אחד זה נפסק. כלומר, הבחירה שלי, נגיד לפתוח אותה או לראות שוב, בעיניי היא לא שלי. כלומר, בתפיסה שלי היא משהו שהיקום מחליט אם אני מוכנה לו כן או לא. כלומר, הערוצים, איפה פה האחריות שלי על פתיחת הערוצים או אפשור הערוצים מול היקום, וההחלטה של היקום מתי לפתוח כן או לא. בסדר, זו שאלה טובה. דבר ראשון, כאשר אתם חווים חוויה של עין שלישית פתוחה בשלב מסוים בחייכם, היא לעולם לא תחזור באותה צורה בשלב אחר. העין השלישית, כאשר היא פותחת אותה עכשיו, מגיבה בויזואליות אחרת, בתחומים אחרים, ולא רלוונטי לה לחקור יקומים וגלגולים קודמים. לכן, הרצון לפתוח את העין השלישית. לא קיים רצון מבחינתי, אני רק שואלת שאלה... לא, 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 לא. הרצון לפתוח הוא כן חשוב דווקא. לבוא ולהגיד, עכשיו אני רוצה להיעזר בתודעה הרחבה בשביל לראות את המצב של המטופל שנמצא פה ועכשיו. או עכשיו אני רוצה להבין יותר את האמת הזאת או אחרת. פיקחו את העין השלישית, אבל אל תחשבו שאתם תראו סרטים. העין השלישית היא לא רק מקרן. רק בהתחלה היא מקרן, שהיא צריכה לעשות בידור מסוים בשביל לגרום לאדם להאמין ביותר. זה בידור, גלגול קודם, גלגולים בעבר, העתיד שיכול להיות. זה הכל מה שנקרא אוננות רוחנית. אז אין יותר מדי מה להתעסק בזה, וכמובן שבשלב מסוים זה כבר לא יהיה רלוונטי. לכן, באותו רגע כאשר סבא האדם מהוכחה של הסרטים הגדולים ביקום,
העין השלישית מתחילה להיות ספציפית יותר, פחות מרגשת ויזואלית ברוב המקרים, אך רלוונטית להתקדמות ולרמת ההתקרקעות הנדרשת שאותו אדם צריך לחוות בתקופה בחייו. זאת הסיבה שהעין השלישית שלה פתוחה ברטט שונה מפעם. בהמשך היא תהיה פתוחה אחרת. אז איפה פה המקום של היקום להחליט באמת על ערוצים ואיפה... כי יש פה עניין של בעצם לרצות משהו ולפעול. הרצון שלכם יהיה לדעת משהו לפתרון קונקרט. אוקיי. מחוץ לזה, שום דבר לא נמצא בעניינכם. אוקיי. בסדר? תודה. נפלא. בבקשה, בבקשה. רגע, רגע, היה פה... כן, כן. אתה מדבר הרבה על העין השלישית, על שתי הדתות האלה, אבל נגיד בחוויה שלי, זה... הקטר הוא הרבה יותר משמעותי, הוא כאילו גם באיזשהו אופן הרבה יותר מעודן, זה מרגיש קצת גס. כן, זה בלי ספק גס, נכון, נכון. כן, הקטר האנרגטי הוא חלק מאוד ברור של שייכות לעין השלישי. אך סורן נגע במקומות הגסים יותר, בשביל שאתם תעוררו מיידית את העין עצמה. ישנם אנשים שהעין השלישית שלהם פקוחה כל הזמן. כמו ליאור. לכן סורן לא ממליץ לה להתעסק יותר מדי איתה. הכתר כבר יעשה את שלו במקרה שלה. בסדר? מצוין. כן. יש לי שתי שאלות. כן. אחת, איך לעזור אם בכלל יש צורך לילדה שלי לכעוס פחות דווקא לנשים אחרים וילדים אחרים, לא כל כך עליי. והשאלה השנייה, אני לא בטוחה שהיא קשורה, תענה אם זה נראה לך רלוונטי, יש לי סקרנות לגבי כל הסיפור של הערה, אנשים מוארים, ואם כולנו נועדנו למעשה להגיע להערה. לסטייט הזה של הערה. מצוין. אז סורן התחיל דבר ראשון מהנושא הראשון שהיא אמרה, וכאן סורן רוצה לשים דגש אל כולם. ישנה דילמה בחייכם, שאתם לא יודעים מה הפתרון אליה. הסיבה היא לא שיש כאן כמה כוחות חיצוניים שמזיזים דילמה. זה לא המצב. הרגש שלכם יוצר מציאות שבה הילדה כועסת. היא חשה אתכם, אותה נמצאת במצב של מועקה אל מול הכעס שלה. ולכן הכעס מגובה. כאשר היא תפתור את הדילמה הרגשית שלה אל מול הדבר הזה, שהיא תגיד, רגע, למה אני מרוגשת כל כך מכך שהילדה כועסת? האם אני מרגישה אשמה? האם אני מרגישה כך? ותפתור את הבעיה שלה אל מול הדילמה עצמה, מיד המצב ייפתר. וזה בכל תחום. כאשר בן זוג או הבת זוג כועסים עליכם, עליכם להבין למה אתם מרוגשים מזה. פיתרו את הדילמה האנרגטית בתוככם, והמצב ייפתר כך בכל תחום בחייכם. זאת הדרך היחידה לפעול בחיים. ההתעסקות שלכם בעצמכם, השיפור שלכם אל מול הסיטואציה, ההתקדמות להתנהלות חדשה, הפתיחות לצעד חדש שיגרום לפתרון אנרגטי בתוככם, ואז הילדה תפסיק לכעוס, ואז הילד יפסיק לעשות פיפי במכנסיים, ואז המחלה של הילדה תעבור, ואז כל תופעה או תשתפר בצורה מאוד ברורה, או שפשוט תיעלם. וככל שהגיל באמת צעיר יותר, כך גם התגובתיות היא מהירה יותר. בסדר? וזה באמת, בבקשה, תזכרו את זה מפה והלאה. הפסיקו להסתכל על הפריפריה, זה לא קיים. אתם נמצאים בסיטואציה, בטיול, אתם במצוקה, פיתרו את הדילמה הרגשית שיוצרת את המצוקה ואת המציאות המצוקתית, כי אם תהיו במצוקה כל הטיול, כל מה שתפגשו זה אנשים מפחידים. אם תפתרו את המצוקה על ידי כך שתפליטו כל דבר שיכול לשחרר אתכם, פתאום האנשים יתחלפו לאנשים מופלאים וחוויות מופלאות וכו וכו. אם אתם במצוקה בתוך חיפוש זוגיות, פיתרו את הדילמה המצוקתית, תבוא זוגיות וכו וכו וכו. האנרגיה היא עוברת דרככם החוצה. כאשר יש פחד בצינור האנרגיה, אז האנרגיה עוברת, אבל המקום שבו יש מועקה, היא לא עוברת. ויש חלל שחור שלא מקבל אנרגיה. פיתרו רגשית את הדילמה. השתנו אקטיבית, ואז לאחר מכן עשו את התרגיל שסורן אמר עשה קודם, ומלאו את החלל ההווייתי שלכם. ואז תראו איך התגובה הפיזית היקומית החיצונית תשתנה מולכם. בסדר? תודה.
שאלה נפלאה. עכשיו, הערה. כמובן שההערה זה דבר שלא קיים, זה דבר מטופש לחלוטין, שהומצא על ידי אנשים שרצו הרבה אהבה, לרוב בגלל מחסור באהבה. אין דבר כזה הערה. אלוהים איננה מוארת, היא בהתפתחות בעצמה. אין דבר ביקום שעדיין לא נמצא במהלך של התקדמות. אנשים שהגדירו את עצמם כמוארים, כנראה רצו להרוויח משהו מכך, ומתוך זה כמובן אין הערה שהם חשים אותה, ומתוך זה גם אחרי הם יראו בהתאם. הערה היא דבר שאי אפשר להגיע אליו, וככל שאדם מוותר על הערה, כך הוא יהיה מאושר יותר. לכן אנשים יכולים להגיד על אדם מאושר באמת בחייו, שהוא מואר, אבל הדבר האחרון שהוא ירצה לעשות, כי הוא גם לא מאמין בכך שהוא מואר, זה לנפנף בדגל הזה, כי הוא יודע טוב מאוד שאם הוא יגיד אני מואר, מיד הוא יפסיק להיות מואר. כי זה יוצר אותו באלמנט של אגו, ומתוך זה תבוא מועקה, מועקה תיצור מציאות בהתאם, אז למה בכלל להתעסק בנושא הזה? אנשים שנמצאים בהתפתחות רוחנית תמידית, ומבינים שלא משנה מתי, תמיד תבוא דילמה חדשה. אדם לא יחיה חיים בעולם הפיזי ללא דילמה. העניין והשאלה שנשאלת היא איך אתם פותרים את הדילמה, איך אתם מגיעים לבעיה הקיימת, מגיעים לתקרת הזכוכית, מתבוננים ומזהים מהי הבעיה שיוצרת תקרת זכוכית, ומחליטים לעשות את המהלך הרגשי, האקטיבי, הפעלתני, ההשתנותי שאתם צריכים לעשות בשביל לשבור את התקרה הזכוכית הזאת, וכך להתקדם למקום חדש שאתם נהנים ממנו, ופעם נוספת לעשות מהלך של הנאה, ואז פתאום בעייתיות חדשה שמגיעה, ושוב אתם צריכים להתגבר על פחד ולמצוא פתרון למהלך נוסף של התקדמות, ואז עוד פעם התקרה הזכוכית החדשה נשברה, ועוד פעם מהלך למקום חדש שבו אתם נמצאים, ושוב תקרה זכוכית, ואז מגיעה השאלה שנשאלת, רגע, אז מתי זה נגמר? זה לא נגמר לעולם, לנצח זה לא נגמר. מה שמשתנה זה כאשר אדם מתחיל להנות מהמהלך הקבוע הזה. ואז כאשר הוא מתחיל לראות ואומר, רגע, עוד מעט יגיע הדילמה, איזה כיף. עוד מעט אני צריך לעשות בדיוק מה שעשיתי בפעם הקודמת, ולהתגבר על פחד גדול, ועכשיו כן לדבר מול הרבה קהל, או עכשיו כן ליצור את היצירה שרציתי ליצור, ואיזה כיף אני אתמודד מול זה, מתי שאני יודע שתקרת הזכוכית תשבר. ואז אני אהיה גדול יותר ותגיע עוד תקרה ובסדר גמור, זה המהלך וכיף לי, כיף לי, כיף לי. אני לא רוצה להפסיק את החיים האלו בעולם הפיזי, הם כל כך מרתקים, כי תמיד תהיה תקרת זכוכית ואני כבר יודע איך לפעול מולה, ואני יודע היטב שמול כל תקרת זכוכית אפשר להתמודד. כאשר אדם מגיע למקום כזה, הוא נמצא במה שנקרא הערה יחסית לעולם הפיזי. ושם ברוב המקרים הוא יהיה עסוק בתקרות הזכוכית שלו, ולא הרבה יותר מזה. מתוך זה כמובן הוא יהיה במגע עם החיים שסביבו. ושם, אחרי הנאה מאוד גדולה בגלגול, כאשר סוף סוף הוא ירגיש שהוא שולט בדרך שלו לעבור את הדילמה וכל דילמה רגשית, פיזית בחייו, כי הוא יודע מה לעשות בכל סיטואציה, והוא לא ירצה לעזוב את העולם הפיזי, אז יגידו לו שאין לו סיבה לחזור לעולם. ואז לא יהיה לו זמן להיות מואר גם. אז זה לא רלוונטי בכלל. הוא יבוא כמו סורן למקום ויבוא וידבר. סורן יגיד כמו שהוא אומר את הדברים, יחסית אליכם סורן מואר. נכון, אבל הוא בכלל לא מואר. סורן מתמודד עם הרבה מאוד דברים שאתם בכלל לא מעלים בהווייתכם. ויש לו דרך אינסופית לנצח לשם, ותקרות זכוכית משלו לעבור. ואלוהים, בפעם האחרונה שסורן דיבר איתה, אמרה בדיוק אותו דבר, ואפילו התלוננה על הדרך שלה יש לעשות. הפסיקו לנסות להגיע גבוה. חזקו את שריר ההתמודדות. חוו את החיים עצמם באושר. הגיעו למצב שבו החוויית ההתמודדות היא חוויה מופלאה. זאת המטרה שלכם. ואז כל אחד מכם כבר לא יצטרך לחזור לעולם פיזי, ושם סורן יראה לכם הפתעות רבות ומשונות. בסדר. כן, בבקשה. הייתה שם שאלה. כן. כן. אני חושב שענית, רוצה לשאול למה קיימות כל הבעיות האנרגטיות. מצוין, סורן ענה לשאלה. ברור התשובה, נכון? מצוין. שאלות אחרונות. שאלות אחרונות. כן, בבקשה. יש לי, אני הייתה יותר
בסדר, לא קורה כלום. צורן היה מופתע אם כאן היו... צורן נתן את התרגילים הבסיסיים ביותר שאתם יכולים לעשות מתי שאתם רוצים. בשביל ללמוד להכיר את המרחב האנרגטי ולהתחיל להתעלם רק מהחומר. כאשר אתם עושים את זה יותר, יותר ויותר, אתם תראו שזה חייב להיות במגע עם החומר. אל תפחדו, כי אתם תראו שזה מלווה יום יום עם החומר, אתם תשתמשו בזה בשביל לדעת איך אדם מרגיש, ואיך אתם מרגישים בשביל אדם, ואם ישות נמצאת פה בסביבה, ואם אפשר לעזר בה או לא, דברים מאוד מאוד מקורקעים. לכן הפעולה הזאת היא פעולה מאוד רלוונטית ליום יום. בסדר? לאט לאט להתקדם. אם זה גורם תחושה של תסכול, נסו לעשות את הדברים ותראו שזה משתפר. ואם עדיין אתם עושים את הדברים וזה משתפר במידה קטנה וזה מתחיל כבר לא לעניין אתכם, נזבו את זה לחלוטין. זה יבוא ברגע אחר בחייכם. אין חשיבות גדולה בהתעסקות אנרגטית. כמו שסורד אמר, ההתעסקות האנרגטית היא גורם משלים לאחר שההתעסקות הפיזית הגיעה למלאות ושלמות. בסדר? את המציאות הפחות רצויה, למרות שכבר אני בסדר, אני יודעת מאיפה זה נבע, וזה יודעת לשחק את המשחק. יש לזה באמת כוח? כאילו, באמת. כמובן, רגש יוצר מציאות. אז אם אדם מדוכה בזמן ארוך בחייו, ארוך, ביחסית לעצמו, מושך חוסר התמודדות ביחסית זמן לעצמו, כמובן שזה ייצור מציאות. אבל אם אדם מרשה לעצמו להיות ברגש בטוטלית, אז הרגש יעבור דרכו, ותבוא התחלה חדשה. אדם שמנסה להימנע מרגש, נמצא תקוע עם הרגש על גבו. אדם שמאפשר לרגש להיות בתוכו, לשחרר אותו החוצה ולחזור לחייו במהלך היום, הוא מגלה שהרגש עבר ולא קרה שום דבר. בסדר? קבלו את הרגשות, תנו להם לעבור דרככם, הכל יהיה בסדר. טוב? כן. היה סליחה? תחושה מאוד גבוהה אחרת שאני רואה דברים. אז התחושה הזאת שאני פה ולא פה מאוד מוזרה לי, ועדיין יש לי שאלה שאני לא מצליחה לפתור עם החיים שלי, שאמרת שיש דילמה עם מישהו, אז אני צריכה לפתור את זה עם עצמי. נכון. אבל לפעמים אני מרגישה שהאנרגיה ממולי כל כך חזקה שאני נהיה תקועה או שאני לא מסוגלת להגיב. כן. מה אני יכולה לעשות? דבר ראשון, כאשר אתם נמצאים בכזאת מושפעות מאדם מסוים, זה אומר שאתם נמצאים בפחד מולו. האם זה יכול להיות פחד מלאבד את אותו אדם? האם זה יכול להיות הפחד שהוא יפגע בכם? כל פחד יש פתרון. אז אם זה הפחד לאבד אותו, אבדו אותו. אם זה הפחד להיפגע ממנו, הסבירו לעצמכם שלא תניחו לדבר כזה לקרות. וכו וכו וכו. הפתרון הוא פנימי בתוככם אל מול אותו אדם. אם הפחד מגיע מכך שהאדם לא יעניק לכם יותר, ותרו על הציפייה שהוא יעניק לכם בחוב. כל אחד יש את הפתרון הרגשי והאנרגטי שאתם יכולים לבחור לעשות אל מול אותו אדם. ברגע שתעשו את זה, תבוא הרפייה בתוככם, שתשפיע גם כן עלה בחוץ. בסדר? כן. זה ברור מה שסורן אמר? כן, תודה. בבקשה, כן. שיש לי רצון להיפטר מהגוף הפיזי שלי ולרחף בכיף ביקום. כן. כל יום אנחנו אסטרלים ועוד כל מיני דברים, שזה נורא כיף. והמון פעמים מרגיש לי שכל השינויים כל כמה זמן שקורים בחיים ואנחנו המון פיזי ואנרגטי, נורא קשה איתם. ובא לי יום אחד כאילו
הולך לשבת על זרד החנה ולהרגיש גם פה גן עדן, ולהרגיש כאילו שדי, בא לי להיות ככה. כן. אתה מדבר על זה שזה משעמם, וכאילו, אנחנו מחפשים כל הזמן התפתחות, ואתה תקרא הבא, תקרא הבא, כל הזמן חן הלאה וחן הלאה, ואיזה כיף בעולם. ווואלה, בא לי להישאר פה, לא בא לי להישאר פה, הרבה פעמים בא לי כבר להיות שם. זה מרחף במה שאתה מרחף. זה מצוין, זה מצוין, כי זה מעיד על כך שהיא יודעת שיש ממעבר. וזה התחלה של כל אדם רוחני שלא עבר שלב התאבדותי, הוא לא אדם רוחני. כי אדם שרוצה להיפטר מהגוף הפיזי, זה דבר ראשון, כי הוא אומר, די, העולם הזה מטופש, אני לא יכול יותר. יש בטוח משהו ממעבר. יש משהו ביקום שיכול, חייב להיות יותר טוב, והוא צודק. הוא צודק, בהחלט. והמקום הזה לא מפחיד אותנו כאשר אדם מדבר על רצון לעזוב את הכל ולא להתמודד אל מול הדברים. אפשר להבין, אפשר להבין. המקום הזה הוא לא פשוט. צריך להגיע לאיזשהו מנגנון מסוים שהוא מאוד קשה ותמיד קשה בשביל להיות כאן מאושרים. וזה דורש המון עבודה, ולפעמים אומרים די כבר עם העבודה הזאת. וכאן סורד יכול להגיד. החיים הם מאוד מהירים, מאוד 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 מהירים. הם נגמרים כל כך מהר שסורן מבטיח שעוד מעט הם כבר ייגמרו, גם אם תחיו עד 120 ו-130, ויש פה כמה אנשים שהולכים לעשות את זה. זה כל כך מהר עובר, שחבל באמת לבזבז את הזמן יותר מדי בטיולים אסטרליים, במיוחד שכל עוד אתם קשורים לגוף הפיזי הזה פה, אתם לא יכולים באמת לטייל, אתם הולכים לגיחות קטנות. גיחה פה, גיחה שם. זה טוב מאוד לעשות טיולים אסטרליים מדי פעם, רק בשביל להתמלא, לאסוף אנרגיה מהאינסוף, לקבל אנרגיה, ולחזור לפעלתנות ביומיום. הפעלתנות ביומיום היא הגורם המעגל והמרפא והמאזן העיקרי. ואדם שחותר לאינסוף כל הזמן, לא יהיה מאושר מאושר בקרקע, ותמיד ירצה ללכת מפה. ואדם שתמיד ירצה ללכת מפה ויעבור גלגולים שלמים ברצון ללכת מפה, מה שקרה לכל נשמה שיושבת פה בחדר לפעמים, מאות ואלפי גלגולים, כמובן יחזור לעוד גלגול פה. אתם רוצים להיפטר מהמקום הפיזי הזה? סורן מבין אתכם. אתם רוצים להגיד שלום ולהתראות? מצוין! אם כך, עשו את הדבר שלמענו הגעתם. הגיעו ליכולת האנרגטית והפיזית שלכם להתמודד עם כל דבר. וסורן אומר כל דבר. רגש קשה, כישלון, פגיעות, עצבות. לימדו את המסלול שאלוהים תנחה אתכם בו בשביל להתגבר על הפחדים ולהתחזק. היא יודעת מה היא עושה. הרשו לעצמכם להיות בקרקע. תפסו בשתי ידיים כאשר משהו מגיע לחייכם בצורה מלאה. יהיו עסוקים בו. כואב לכם, תכאבו. אל תברחו מזה. יש לכם עבודה, תעבדו. יש זוגיות, תתמסרו. תיפגעו, תתמודדו. זה בדיוק המשחק. כאשר אתם תגיעו למצב שהפחד מלהיפגע כבר לא מרתיע אתכם כי אתם יודעים להתמודד איתו. שהפחד להיחשל כבר לא מפחיד אתכם כי אתם יודעים להתמודד איתו. שהפחד לאבד לא מפחיד אתכם כי אתם יודעים להתמודד איתו ורואים את הטוב שנוצר בסוף כל מסלול. אתם תהיו מאושרים ותשבו על זירי דפנה בעולם הפיזי. זה יכול לקרות. אבל זאת תהיה הפעם האחרונה שאתם תהיו כך. ולפעמים אדם מגיע לכך לשנה האחרונה בחייו, או שנתיים האחרונות, וזה שווה את זה. כי באותו רגע קיימת הרפאיה מוחלטת, ואתם תחזרו הביתה ליקום האינסופי, ותגידו, וואו, כמה נפלא בעולם הפיזי, אני רוצה להישאר שם, ואז תראו עד כמה היקום האינסופי הוא רחב, ושם יהיו טיולים אסטרליים יוצאי דופן. בסדר? כן, כן, שנכונה, כן. דבר ראשון, אני אשמח שתסביר בהזדמנות איך עושים טיולים אסטרליים. לא, בסדר, אבל מה שרציתי להגיד זה משהו אחר. סורן יכול להסביר, אבל לא יודע אם זה יהיה לתועלת רוב האנשים. אני אקרא באינטרנט. כן. מה שרציתי להגיד שיש לי אישו עם הגרון. עם הגרון, כן. מה? עם הגרון. עכשיו, זה בא ועולה, כאילו. מה זה קשור?
סורן יכול להגיד מיידית מה קורה לגיד, כל אחד זה אדם אחר, זה משהו אחר. גרון זה כמובן ביטוי. ביטוי, המשמעות הדבר, זה היצירה שלו. הוא כנראה ישנה מקומות שבהם הוא מרגיש שהוא לא מרשה לעצמו ליצור בכמות ובאיכות שהוא רוצה ליצור. מפריע לו כל מיני דברים חיצוניים שמונעים ממנו להיות שלם אנרגטית במקום שבו הוא אמור ליצור, ודווקא שם כאשר הוא מושפע מגורמים חיצוניים, ולכן הוא לא מצליח ליצור בצורה מלאה. הוא מרגיש בעייתיות בגרון. ואם הוא יבדוק את זה, הוא יגלה שתמיד כאשר הוא מנסה ליצור ומושפע מגורמים חיצוניים, ולא מבין שהוא צריך להיות שלם אנרגטית במקום הזה, גם כן, אז מיד יגיע קחקוך בגרון או בעיה זה בגרון. זה קורה לו בעבודה. כמובן, כי שם זה מקום שהוא רואה בו ככלא. הוא אמור ליצור שם והוא לא יכול. הוא בכלא. זה לא כלא. זה חדר. יש פה בן אדם ופה בן אדם. אז מה? יש כאן את היכולת ליצור בצורה מלאה. עצמו את העיניים. התבוננו על המערך האנרגטי. תראו את הממברנה הביצתית הזאת של סורן דיבר עליה. מלאו את כל האנרגיה לחלוטין. שימו הגבלה לחדירה אנרגטית מתוך המהלך הזה אליכם. הרגישו שלמות ולעבודה. ברור, גילי, לעשות את זה. סורן מבקש ממנו את זה. מצוין. שאלה אחרונה, בבקשה. כן. דבר ראשון, כאשר אתם רגישים לסביבה, זה אומר שאתם שמים יותר מדי אנרגיה בהתבוננות מה הסביבה, איך ואיך הסביבה רגישה אליכם. אדם שלא אכפת לו מה חושבים עליו, ואיבד לחלוטין את ההתעסקות במה חושבים עליו, כבר לא מושפע אנרגטית מאף אחד, והוא עסוק בהתרחבות האנרגטית שלו. אתם יכולים לשים הגבלות אנרגטיות, דבר ראשון על ידי החלטה שלא אכפת לכם האם האדם הזה מעריך אתכם או לא מעריך אתכם. אתם יכולים לעשות הגבלות אנרגטיות בכך שתחליטו החלטה שאתם לא רוצים להרגיש את הרגש אותו אדם מרגיש, ואתם מחליטים פשוט לשים אותו בצד, ואז לעשות את התרגיל שסורן דיבר עליו קודם, למלא את האנרגיה, ומיד אתם תראו ששום חדירה לא תבוא דרך האנרגיה, אתם פשוט לא תהיו עסוקים באדם שנמצא מולכם. והכי חשוב, יהיו אתם עסוקים בהתפתחות שלכם, וראו את העולם הפריפרי כגורם משתנה בהתאם לרגש שבו אתם נמצאים. ככל שאתם בהתפתחות הרלוונטית אצלכם, ואתם עסוקים באנשים בהתאם, אתם מעניקים להם את מה שאתם רוצים להעניק, ולא יותר מדי, אתם שמים גבולות כשאתם מרגישים שאתם צריכים לשים גבולות, וחוזרים להתעסקות בחייכם שלכם, וכו וכו. בסדר? כן, רוצה לשאול שאלה. כן. ההתבוננות במערך האנרגטי. כן. זה לא לגמרי ברור לי איך אני מתבונן, במה אני מתבונן, מה אני אמור לקלוט. כן. דבר... להרחיב על זה קצת. כן, כמובן. האנרגיה של העין השלישית יכולה להתבטא ולהתפרס מאזור החזה, לדוגמה, הניחו ללב להתבונן. הדרך הטובה ביותר היא בעזרת הדמיון. זאת אומרת, סורן ממליץ פשוט להזיז מהלב את ה, את ה, אפשר לקרוא לזה וילונות שסביבו, ולתת לו להעיר את החדר. כאשר אתם תניחו ללב להעיר את החדר, אתם תראו את החדר מתוך המערך האנרגטי. אותו דבר אפשר לעשות גם בעין השלישית. כאילו שאתם, יש חשיכה, ועכשיו אתם תסתכלו, תעברו אל עבר הלב, ותסתכלו דרך העיניים שבלב, ושם תסיטו את הוילונות ותיתנו לאור לפרוץ החוצה, ולאט לאט האור האנרגטי הוא זה שימלא ויגע בגורמים הפיזיים. בדיוק כמו שאור האור עושה כאשר הוא נוגע בגורמים פיזיים. באותה למה בדיוק. האור האנרגטי שלכם, דרכו תוכלו לראות את העולם, או האור שבעיניים, וסורן ממליץ לאוהד לעשות את זה הרבה. בסדר? זאת הדרך להשתגע קצת. טוב? כן. זה הכל. יש עוד שאלה? בסדר גמור. סורה מבקש להזדקף במקום, בבקשה. להזדקף במקום.
דבר אחרון שאנחנו נעשה לפני שניפרד היום, זה נושא הקבלה. כולכם מאוד פתוחים עכשיו. עשינו עבודה נפלאה. בשביל זה באנו הנה. לא רק בשביל השיחות והעניינים המינוליים. יש פה הרבה אנרגיה שהייתה פה בעבודה. עכשיו בבקשה, כולם להניח את הידיים בקבלה על רגליהם. זאת אומרת, הכפות ידיים מופנות כלפי מעלה. עכשיו, כאשר אתם נמצאים במקום כזה, נשמעו שלוש נשימות עמוקות עם סורן, והרשו לעצמכם לקבל. בשביל שזה יקרה, אמרו לעצמכם ולאלוהים, מגיע לי. אמרו מגיע לי והאמינו בזה, כי מגיע לכם לקבל. ואז הרשו לנו להעניק לכם הישויות שאיתכם. שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה, נשיפה. שאיפה שלישית, קבלה. מגיע לי. לא להתעסק במה מגיע לכם. פשוט מגיע. כמו טיפול לא ידוע. מצוין. יפה יפה, עכשיו סורן מבקש מכל אחד לפני שהולכים, אם מישהו מרגיש סחרחר במיוחד, לא ללכת לפני שיבוא ויסגר בעין השלישית. מי שמרגיש סחרחורת או חוסר, כמו שנאמר קודם, אתם פה ולא פה או כל מיני דברים כאלה, אנחנו ממליצים להיסגר, לא ללכת לטייל עם עין שלישית פקוחה מדי. לכן לבוא סורן, וסורן יסגור את העין השלישית. בסדר? אז סורן מודה לכם מאוד, מאחל לכם להצלחה בדרך. וכאן אנחנו נמצאים איתכם, והשתמשו בכלים שנאמרו פה היום. נושא האנרגיה עוד יחזור וידובר עליו. תודה רבה לכם, תודה רבה. תודה רבה.